את מי נראה לכם יותר אנשים מכירים? אותי, עידן אין דה גיים, או את מלכת הקרינג' מיכל מצוב. בתחום הגיימינג אתה, ובתחום הקרינג' אני. טוב, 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 עזבי את כל זה, זה לא משנה, כי מה שבאמת משנה זה את מי הוא יותר מכיר. זה הוא. מי זה הוא מיכל? נו באמת, הוא. מה קורה חברים כאן אקספינר, והיום אנחנו נשחק בהקינטור. היום אנחנו הולכים לשחק בהקינטור. או, הקינטור, אתה נראה טוב היום. אז מה קורה חברים, כאן היא דני דגן, והיום אני עם מלכת הקרינג' הלו, עם מיכל מצוב. אוקיי. היום אני ומיכל הולכים להיכנס להקינטור ולשאול את הבחור החכם הזה את מי יותר מכירים. מי שימצא אותו, הקינטור, בפחות שאלות, הוא המפורסם? הבן אדם המחופש ביותר. אוקיי. אז מי לבלבל את המוח יותר מדי אם לא נתתם עדיין בלייק לסרטון? מיכל כאן, תנו לייק, פרגנו, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, מוזמנים להירשם. מיכל ממליצה. כן, מאוד. מיכל ממליצה. וחברים, הגיע הזמן שנתחיל. שלום, אני הקינטור. חישבו על דמות אמיתית או דמיונית, ואני אנסה לנחש על מי חשבתם. מוכנה? כן, יאללה. יאללה. שחק. האם הדמות שלך היא בת? רגע, את מי מחפשים קודם? אני. אותך? כן. יאללה. אז צחקי. אני בת. כן. כן, אני בת. האם הדמות מאז שהיא 18? לא. כן? מה כן? אני גדולה מגיל 18. עד כמה? 24. רגע, אתה לא ידעת שאני... סתם, נו, אני ידעתי. כן. האם הדמות מכירה אותך? את מכירה את עצמך? לא, אני צריכה להתייחס כאילו אני... לא, לא, את אומרת את האמת, אין פה התחבקויות. לא, הדמות לא מכירה אותך. את מכירה את עצמך? לא, אבל אז זה לא ימצא אותי. מה אכפת לי? אנחנו... מה, אני משקר פה בס... אני אומרת לך, זה לא ימצא. טוב. אני צריכה לעשות כאילו אני צופה. אז האם הדמות מכירה? לא. האם הדמות שוכרת? כן! אוי לא, אני רואה את זה בה. אוי לא, אוי לא, אוי לא. אולי נעשה אני לא יודע. הנה, תראי, אני לא יודע, הנה, אני לא יודע. לא, אני כן מרכיבה משקפיים. אוי, אוי, טוב. מה נמצא עכשיו? האם הדמות שלך מאוהבת בסרט שבו הוא משחק? מה? מה הקשר ליוטיובר? מה אתה אומר בכלל השאלה הזאת? לא, זה לא, כי אף פעם לא אמרתי דבר כזה. האם לדמות שלך... כן, יש לי אחיות. יש לך פאות. יש לי פאות. אז איזה יוטיובר יש לו פאות? לא, לאורן יש. לא יש לה? אז לא. לא, לי לא. האם הדמות מתבססת? לא, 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 לא טוב. תגיעי לי סליים או משהו. הנה את. וואו, יש לי תמונה. טוב, כמה שעות זה היה? 9? לא זוכרת. מה את לא זוכרת? אז מה זה שווה? תשים לנו ריפליי. האם הדמות מתפסקת? לא, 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 לא טוב. אמא, לאם אתה תעשה 8? יואו, טוב, אז רגע, אם הייתי... כן, הנה, נעלה לך את ההיסטוריית חיפושים. כמה חיפשו אותי? 33,000! בסדר, יש לך יותר סאבים מזה, מה את מתלהבת? שחקו שוב. טוב, עכשיו אני. יאללה. מוכנה? כן. יאללה. כן, אתה בת. סבבה. האם הדמות שלך יש ילדים? לא, את רואה, אני כבר לא אוהב את הכיוון הזה. יש לך 3 ילדים, מה זאת אומרת? סליחה, אנחנו על אותו בן אדם פה? לא. האם הדמות התפרסמה? כן. כן, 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 כן! כן, כן, אוי. מיכל, את אמורה להתחרות בו, לא לעודד אותו. קדימה. לא, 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 לא. האם לך יש כובע על הראש? לא. איזה יוטיובר יש לו כובע על הראש? קיסר. הוא לא גיימר! אז מה? טוב, לא. האם לך יש שחור? כן. נו, בבקשה. קפטן של הקבוצה שלו, אבל איזה קבוצה? מה אני אומר? לא, לא, אני מרגיש ששאלת האישה מתקרבת. לא. לא, מה זה השאלות האלה? יש לך חיית מחמל? לא, אני הפסדתי. אומייגאד, ניצחתי! וואו, רגע, בוא נראה אם זה בכלל ימצא אותי. אני מרגיש שאני מפסיד פה הפסד מוחץ. Gryffindor is the lasting namesake of Godric Gryffindor. מה בית גריפ... לא, לא, עצרי הכל. אני... מה? יוטיובר מבית גריפינדור? בואו ניכנס עכשיו ליוטיוב. לא, עצרו הכל, שנייה. יוטיובר שמשחק משחקי מחשב מבית גריפינדור. אני רוצה לראות שזה מוצא מישהו כזה. מה זה בית גריפינדור? למה יש... אני לא מבין מה קורה פה. עידן! מה זה בית גריפינדור? בית גריפינדור, הוגוורט, מה הכי? איזה יוטיובר ישראלי שיחק בארי פוטר? אתה.
מיכל, אני דורש רימץ', תאשרי לי רימץ'. טוב, יאללה, רימץ'. נאשר אותי. זה לא הגיוני משקעה, פה תסכימי. בסדר, אין בעיה. אוקיי, תודה רבה, אני מעריך את זה. לחיצת יד הוגנת, זה, אוקיי, לא. טוב, שוב פעם, האדמות שלך היא זכר, סוף סוף שאלה אחרת. האדמות שלך יוטיובר, כן. כן, הנה זה כיוון טוב. אל תשאל עכשיו אם יש לי שיער שחור. לא, לא עוד פעם, די, די. לא, אין לי כובע, כן יש לי שיער שחור, לא אין לי משקפיים. האם הדמות שלך משחקת תפקיד במשטרה? יודע מה אני עושה, כן. לא, אין לי חיית פחד. מיכל, נראה לי ניצחת אותי. איזה זקן לב... אקינטור, אני לא אוהב אותך מהיום. מהיום אתה מבחינתי מנודה. חבר'ה, כולם נכנסים לנו לאקינטור ומחפשים אותי ומוצאים אותי רק כדי שהוא יתחיל לשאול שאלות יותר מדויקות על גיימרים, בסדר? לא, אין לי זקן לבן. האם לדמות שלך יש כוח קרח? כמובן, חברים, מי לא נכנס ליוטיוב ואז כותב בחיפוש יוטיובר גיימר עם כוחות קרח? ואז ימצא אותי. אני בהלם! אולי הוא יודע משהו שאני לא, יש מצב שלו. תקשיב, זה לא אמיתי מה שקורה. יכול להיות שיש לך, הקינטור יודע יותר דברים ממני, יכול להיות שאני נמחק לזיכרון ויש לי כוחות קרח ואני בגריפנדור, אני לא יודע. אולי אתה משקר לי. אדמות שלך יש כוחות קרח? כן. אדמות שלך יוצאת מה... איזה עבודה בדיוק! טוב, לא. היי, תודה רבה! רגע, אבל אני כבר לא משחק לשוריה. שיחקת, זה לא משנה, שיחקת. כן. היום אדמות שלי קורה... אתה בטח מראה בסטורי שאתה אוכל שוקולד. אני לא אוכל שוקולד, לא אכלתי שוקולד שנה. האם הדמות שלך יתומה? וואי, קינטור, אני מתחיל להתייאש, לא, לא. איך הגעת למסקנה הזאתי מזה ש... לא קוראים לי ככה בזמן, כן? טוב, מיכל, אני מכריז בזאת, תן לי קונפטי עלייך כזוכה של הסרטון. תודה רבה, חברים. אותך מצאנו הכי מהיר. עכשיו, רגע, עצרי הכל, בואי תסבירי להם למה מצאנו אותך כל כך מהר, כי בואי, אני יודע משהו שהם לא, עם הפרצוף הערמומי, כן, קדימה. פשוט עשיתי לזה סרטון, ומאז מחפשים אותי. ואז בגלל זה הוא יודע יותר למצוא אותך מהר. כן. אז חברים, מיכל היא הרמאית הגדולה, אז בואי ניתן לה כפיים, אבל ניקח בכבוד, אז את מקבלת ממני גומיה לשיער. אה, מעולה, כן, תודה. אז זה ממני עכשיו. אני אסוף את השיער, מעולה. עכשיו בואו נעשה ככה, שפת שם. תיקון שם, תיקון שם! In the game, בואו נטיובר גיימר. שלום, אני זיידן in the game. עשיתי עליכם סרטון, מבקש לעדכן לשמי הנוכחי. תודה ותמותו, עידן. עכשיו הם לא ישנו את זה בחיים. נכון. בואנה, תראי, נועה קיריל מחפשים כל הזמן. בואו נחפש אותה. בואו נעשה, אולי תנצח אותך? נראה לי שכן. כן? שתשע זה כלום. תנצח. יאללה, בואו נעשה. טוב, נועה קיריל, היו עוד שלך היא בת. כן. אני יוטיוברית. לא, או ש... תשמע, יש לה יותר צפיות גם ממני וגם ממך. לא, היא לא. טוב, טוב. האם הוא עוד שלך בת יותר מ-18? לא, היא בת 18 בול. אז הוא כאילו לא ידע את זה? הוא לא ידע. הוא לא ידע את זה? תעשה לא. האם הוא מכירה אותך? לא מכירה אותנו. לא. טוב, אנחנו מהצופים, אז כאילו הצופים לא מכירה אותנו. האם הוא שלך גרה בארץ שלך? כן, בוא נעת, מצליחה לנצח אותה. אוקיי, אוקיי, רגע, רגע. האם הוא שלך זה מרת? וואו, זה הולך להיות קרוב ממש, מיכל! אומייגאד! יואו! זהו, עולה על זה עכשיו. רגע, זה תיק או לא? או שאת היית 9 וזה 8. אני הייתי 9, היא מנצחת, היא מנצחת. יואו, הוא לא נכנס את זה, אני לא מאמין! איך הוא לא נכנס את זה? אני מנצחת את נועה. זמרת ב... מה? אני אומר לך שילד אחד לא, עכשיו הוא יעלה על זה, נכון? כבר קיבלת את התשובה שלך, מה אתה שואל אותי שאלות טיפיליות? איך גרה בעיר שלך? הוא לא יודע איזה עיר אני גר. וואי, הפעם הוא פישל ממש, כן. עכשיו הוא ימצא, הנה עכשיו הוא ימצא. נועה קירל. הנה. נועה קירל! איך הוא שאל... תקשיבי, מה, אבל היא ניצחה או לא? היא כאילו לא ניצחה, אבל הוא שאל את השאלות הנכונות, ופתאום אם יש לה ילד... לא, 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 לא. נועה קירל יותר מחופשת ממני. 82,000! מה אנחנו מכריזים? נועה קירל המנצחת. אבל שמי, אני אומר, את 9 והיא 11, תכף ניצחת אותה. טוב חברים, תחליטו אתם בתגובות מי ניצחה, ונראה לי שזהו. כן. עד כן חברים, הקינטור סוג של מצא אותי, הוא חושב שעדיין קוראים לי אינדקלש, אבל עדכנו אותו ודיר בלק הוא לא ישנה את זה. אבל חברים, המנצחת הרשמית היא מיכל מצוב, אז תרשמו אליה, נתנו לה לייק, בסדר? מספיק פרס בשבילך? כן, מעולה. אם עדיין לא נתתם בלייק או עדיין לא נרשמתם לערוץ, למרות שאמרתי לכם את זה בהתחלה, אז למה אתם מחכים? זה הזמן. אמרתי לכם, מיכל ממליצה. כן! תודה. גם בערוץ של מיכל יש שרטון שלנו, יש לזה לינק למטה וגם פשוט כנסו אליי לערוץ אז אתם מוזמנים לראות. אז אני הייתי דני דגיין, זאת הייתה מיכל מצוב הקרינג'ית שניצחה וזה הקינטור שאותו אני לא אוהב יותר לעולם עד שהוא יתקן את שמי האמיתי. ועד הפעם הבאה אנחנו נתראה, אבל עד אז מיכל... תישארו יפים! לא. מה המצב, צב? לא. פשוט תגיד יאללה ביי. יאללה ביי!